להיות שמנה? מה פתאום? אני שמעתי מאז שהכרת אותי. מה פתאום? בשיעור שמעתי או לא שמעתי? לא שמעת. אבל פתאום אני מרגישה שמנה. זה יוצאת כוסית. מחננה הפכת לפרח ניצן, מובילה חברתית, so popular, so כוסית, מעוצבת עם הסטרוקות שלה, וחצאיות, מחננה, לא ידעתי מה, בתיכון הייתי יותר מה טובה. חננה? זה היה בתיכון שיר אותה, אבל לא מדברות לי כבר שנים. מחננה היא. פרחת ככה. יאללה. אני רוצה לראות לכם איפה אני יושב. אני יושב פה עם שתי גברות אציליות בשמלות ערב. הוא אמר פרות? כל ה- אמרתם פרות? שירה, יש לי רופא טוב להמליץ לך, אבל תכף אנחנו נדבר על זה. אני לא כל כך מאמין לזה, אבל אני יושב פה בקופנגן, בחוף מדהים. מורה ליוגה מדהימה. יש פה מורה ליוגה. עם ציפי עומד לא, בטירוף. תקשיבי, היא כאילו, היא מדהימה, היא מדהימה. אתם רואים את הבלונדינית הזאת עם הקאובוי? עם הכובע קאובוי? משהו, זום, בסדר, זום. עם מי מזדיינת? היא לא מזדיינת בינתיים, אני גרה פה. נו, אז היא צריכה להזדיין עם מישהו. איך את יודעת שהיא לא מזדיינת? לא, אני לא יודעת אם היא לא מזדיינת. אבל היום היא נראית נגיד יותר מימים עבר, אז אולי לאחרונה. לאחרונה היא תפסה איזה זין איתו טוב. אנחנו נמצאים פה. שירה, ההשלכות שלך, אני מבקש. אנחנו נמצאים פה באמת באיזה מקום חלומי, אני חושבת שבחיים לא תיעדתי. אני לא יכול להראות, אבל המים נמצאים כמה מטרים מאיתנו? לא יודעת, אבל יש פה אווירה מחשמלת ומחרמנת. כן, ממש 5 מטרים. יושב פה עם שתי בנות חרמניות לאללה שלא יוצא לי מהם כלום. אחת אני לא יכול כי הייתי עם חברה שלה. השנייה הזאת שירה. אבל טוב, יש פה עוד בנות. הביאו לי טייגר ביר. עכשיו יש פה... שירה נגיד. מנהל קהילה. שירה, תסבירי על ההתערבות שלנו. אמרת פרה? לא שמעתי שאת פרה שמנה? אני פרה שמנה? את לא מקשיבה. אני פרה שמנה. בקיצור, באמת, החוף הוא עלינו, אנחנו על המים. בבוקר אני חייב לצלם את זה עוד פעם. הנה פה צונאמי זה הסוף שלנו. שאלתי את הבנות אם הן רוצות בירה להזמין איתי, הן אמרו שלא, ועכשיו הן גומרות לי את הבירה. כל כך טיפיקלי לבחורות. אנחנו גם לא ממש רעבות. אני מתה